כבר 36 שבועות חלפו מאז שהממשלה חרתה על דגלה את הרס הדמוקרטיה הישראלית. נראים את זה? שלושים ושישה שבועות שבהם הממשלה חובטת ועולמת במדינה, במוסדותיה, מעוותת את חוקיה ומאיימת על פקידיה ושופטיה. ומנגד, כבר 36 שבועות שתנועה אדירה ניערה את העם מתרדמתו והציפה את הכיכרות ואת הרחובות. אלמלא המחאה האדירה הזאת, היינו אנחנו חיים היום במדינה ששינתה את פניה בדמוקרטיה חלולה. התנהלות הממשלה מוכיחה לנו יום אחר יום, שאם הם היו מצליחים להעביר את חוקי ההפיכה, הם לא היו עוצרים שם, והם היו ממשיכים לרסק כל חלקה טובה במדינה. מתוך שילוב רעיל של פחדנות, גזענות ומשיחיות, גם היום הם ממשיכים במאמצים לרסק את המרחב הציבורי, לרמוס את האתוס הצהלי, הם ממשיכים לפגוע בזכויות נשים, ערבים, להט"ב וכל מיעוט אחר שאינו הם, כי הם מיעוט. הם פועלים לריסוק התקשורת החופשית, מערכת החינוך, וכל רשות ממשלתית עצמאית באשר היא. בספורט החדש, איומים על שופטים מצד אחד, ומעצר אזרחים שמתבטאים נגד המשטר מהצד השני. אם למישהו היה ספק איך תיראה המדינה בחסות ההפיכה, לא צריך לדמיין. אבל מדינת ישראל זו לא תהיה. אל מול איומים בוטים ומאפיונרים, התכנס ביום שלישי בגץ לדון בעתירה כנגד ביטול עילת הסבירות. אבל האמת, שהדיון הזה על עילת הסבירות, חשוב ככל שיהיה, מחטיא את המטרה. כי הסבירות, אותו קנה מידה מוסרי, שבוחן את מעשה השליט אל מול השכל והמוסר, אותה סבירות מתה מזמן. היא שווה ומתה כל יום מחדש. הסבירות מתה כשהממשלה הזו הוקמה בקולותיהם של גזענים. הסבירות מתה כשהממשלה הזו מינתה עבריינים, גזענים ופשיסטים לשרים. הסבירות מתה כל פעם מחדש כששרים וחברי כנסת מגדפים שופטים ומאיימים עליהם. והסבירות מתה בכל פעם מחדש כשנציגי הקואליציה מאיימים על פקידים וממנים אנשים שחנפנותם או מותם לתפקידים ציבוריים. יחליט בגץ את אשר יחליט, הממשלה הזו לא סבירה, ולעולם לא תהיה סבירה. אני משוכנע שבזכות המאבק שכולנו מנהלים שבוע אחר שבוע, אנחנו נצליח לעצור את הדהרה הזו אל דיקטטורה משיחית. האתגר הגדול שלנו יהיה ביום שאחרי. איך נוודא שהמדינה תהיה ליברלית ונאורה, ואיך נצליח להכיל ולקבל את כל אלה שקמו להרוג אותה? אני לא יודע איך עושים את זה. אני כן יודע שכדי להגיע ליום שאחרי צריך לעמוד ביחד כחומה בצורה ולבלום את ההרס והחורבן שהממשלה הזאת מקדמת. רק אם נציב קו נחוש, קיר ברזל, בפני המאיימים לחרב את הדמוקרטיה, נוכל להם. מיד לאחר קום המדינה, כשעוד חשבנו שתהיה כאן חוקה מסודרת, הגישה תנועת החירות של אז הצעה לחוקה. מסמך בין 40 עמודים המפרט את תפיסת עולמה של התנועה שלימים התגלגלה לליכוד ולבושתה נהייתה הליכוד של היום, הצעה לסדרי הממשל במדינה יהודית ודמוקרטית מתוקנת. חוקה ליברלית אשר שמה את האדם במרכז ולא את השליט. חוקה ששומרת על זכויות האדם והאזרח מפני עריצות השלטון. בסעיף אחד, מספרו 33 למתעניינים, דומה שהצעת החוקה הזו חזתה את המתרחש היום בישראל. וכך הציע מנחם בגין לפני 75 שנה. חיללה הרשות את זכויות האדם והאזרח, וגם הערובות החוקתיות חדלו למעשה מלהיות למגן לו, יהא המרד לזכות ולחובה בעם. אנחנו כאן שבוע אחרי שבוע, ונמשיך להיות כאן ובכל מקום, כדי להכריח את הממשלה הזו לעצור מלחלל את זכויות האדם והאזרח, כדי להגן על קיומן של הערובות החוקתיות להגנה על זכויות האדם והאזרח, ואנחנו נצליח לפני שנגיע למרד. כי מדינת ישראל תהיה מדינה דמוקרטית ותמשיך להיות כזה, ויהי מה. תודה רבה.